كنت رشام وروح الكل سمعت الكل كانت مفقدين يغنوا عشان ايش لك جبريل شومير شام بكل سير جبريل تزيرتي الكل مقلع طيب اخواننا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. حاضرين عرف طوب لكلام نحن ممثلين يשיבת המליאה. יש לנו על סדר היום. סליחה, חפש, תצטרך להוריד את זה כי אחרי זה לא ישמעו טוב את מה שאתה אומר. אין לי בעיה שיקראו את זה, אבל לא ישמעו את זה. יקראו את אני יכול להגביר קול, אין בעיה. תגביר. אז ערב טוב לכולם, עוד פעם, לכל החברים. אנחנו מתחילים בישיבת מליאה. יש לנו על סדר היום אישור פרוטוקול מליאה קודם. יש לי הודעה לפרוטוקול. בבקשה. חבר המועצה מר יצחק אלעטאונה יצחק אבו אלקיעאן שלח מכתב שהוא מתפטר מתפקידו בכל הוועדות שהוא מכהן בהם, שזה חבר ועדת ביקורת, נכון? רק ביקורת. רק ביקורת. רק ביקורת. אז יש מכתב, אני מצרף אותו לפרוטוקול. אין בעיה. ההודעה הגיעה, אני חושב, הגיעה אליי ולכולם. גנון. כן, לפי החוק אנחנו נעבוד. אנחנו אולי בפעם הבאה נבחר, נמנה. זה כרגע לא על סדר היום. כן, אז ממשיכים. אנחנו על סדר היום אישור פרוטוקול מליאה קודם. אני מביא את זה לאישור החברים. מאושר. יש לנו על סדר היום מספר 2, אישור נוהל מחיקת חובות. אני מוריד כי זה אושר בפעם שעברה. אם צריך הסבר, היועץ המשפטי יסביר. קשר לזה אני מוריד מספר 2 כי אישרנו בפעם שעברה. על סדר היום מספר 3, אישור תב"רים. היועץ המשפטי יסביר למה אנחנו חוזרים על אישור התב"רים שאישרנו גם בפעם שעברה. חפש תשתמש במליאה הקודמת. במליאה הקודמת. ערב טוב. במליאה הקודמת הייתה טענה, אני לא זוכר את מספרה, היה טענה של חלק מהחברים שהתב"רים לא הוגשו להם 10 ימים מראש. מבדיקה שאני ערכתי עם המזכירות התבררו לי שני דברים. שמדובר היה בישיבה נדחית שבהתחלה יצא אליה זימון שבועיים לפני, ואחר כך יצא אל אותה ישיבה זימון מספר ימים אחר כך שבסך הכל הזימון לאותם ישיבות של התב"רים היה יותר מ10 ימים. בסעיף, כבר אני אקריא אותו, בסעיף 15 לתוספת השלישית לצו המועצות המקומיות, שזה זימון ישיבות מועצה, נקבע בסעיף 15ב. אתה רוצה שהיא תרשום? כן, סליחה, עלילה. תגידי לי אם אני יותר מדי מהר. אני בונה על זה שיש לי הקלטה, בזה אני עוד יחסית רגועה. אוקיי. בסעיף 15ב לתוספת השלישית לצו המועצות נקבע שהזמנה לישיבה שבה ידונו בתקציב, בתשלומי חובה או בחוקי עזר יימסר לחברי המועצה 10 ימים מראש. למרות שכנראה הזימון היה יותר מ10 ימים, אבל הוא היה זימון נדחה. ועל מנת שלא יהיה ספק, אפילו קל שבספקות, ראש המועצה החליט להביא פעם נוספת את התב"רים לאישור, כך שלא יהיה פתחון פה בשום מקרה והתקציבים הבלתי רגילים יאושרו פעם נוספת, וזו הסיבה שהם מובאים, למרות שעל פניו יכול, וגם האישור הקודם היה אישור תקין, אך בשביל שלא יהיה בכלל ספק מביאים אותם פעם נוספת, וזו הסיבה שזה הגיע לכאן. בבקשה אחת.
אז עוד פעם, להסרת הספק, אנחנו מביאים את אישורי התב"רים לעוד פעם. אנחנו נמצאים במספר 3, א', תב"ר 416, בית חם לנערות, תקצוב משרד הפנים, על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלה על סך 210,000, סכום כל התב"ר 420,000. אני מביא את זה לאישור. מאושר. תודה חברים. עוברים למספר ב', תב"ר 397, אתר אזורי לטיפול בפסולת, תקצוב משרד הפנים, הגדלה על סך 333,333, סכום כל התב"ר 5,343,330. תב"ר מספר ג' תב"ר 507, כמובן אני מביא את זה לאישור. מאושר השני. תב"ר 507, סבסוד מעונות יום, תקצוב משרד הפנים על פי החלטת ממשלה 2397, תב"ר על סך 530,000 ש"ח. אני מביא את זה לאישור. מאושר. עליכם סלאם. אני חושב שהישיבה אמורה להתחיל ב-5:30. בזימון 5:30. 5:00. אני חושב שב-5:30. נבדוק. 17. מילה אחת, תרשמי שמר אבולגן מצטרף. אני הייתי בטוח שזה ב-5:30. אנחנו רק בהתחלה, יעקב. כן, איפה הגעתם? רק ג' פשוט מאשרים את התב"רים עוד הפעם. אלה שאושרו פעם שעברה והייתה איזו הסתייגות של חברי המועצה, אז ראש המועצה החליט שמביאו אותם לשם. אלה של חוקי עזר, אתה אומר. גם חוקי עזר וגם... נגיע לי. אז הוא פשוט בגימלה. אנחנו בג' תב"ר 507, סבסוד מעונות יום, תקצוב משרד הפנים על פי החלטת ממשלה 2397, תב"ר על סך 530,000 ש"ח. אני מביא את זה לאישור החברים. מאושר. רק שנייה, יש לי סדר, כן. אבל רק שנייה, תראי. רשמתי לך. ד' תב"ר 506, מתנ"ס, ציוד תקשוב וחוגים, תקצוב משרד הפנים, תב"ר על סך 171,000 ש"ח. אני מביא את זה לאישור החברים. מאושר. תודה. תב"ר 401, טיפול איפה אתם נמצאים? סליחה, איפה אתם נמצאים? תב"ר 401, כן. טיפול במחזור קרטון וגזם, תקצוב משרד הפנים על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלת תב"ר על סך 250,000 ש"ח 380, סך כל התב"ר 537,980. אני מביא את זה לאישור החברים. מאושר. ו' תב"ר 411, הרחבת תחזוקה ביישוב. יעקב, אתה הצבעת נגד? אני הצבעתי נגד, כן. את האמת, מופיע בזימון השני, הייתי בטוח שאתם את כל התב"רים העברתם אותם בפעם שעברה, מכיוון שאנחנו את הפרוטוקול של הישיבה רק יצא היום ולא ראינו במה מדובר. הייתי בטוח שהיום אנחנו מתכוונים אך ורק לסעיף אישורי חוק עזר, בשביל זה רציתי לעיין. אני הייתי בטוח שהעברתם את התב"רים כבר בישיבה הקודמת. נכון, להסרת הספק אנחנו מביאים את זה עוד פעם. זה עבר גם בישיבה הקודמת, אתה פשוט הגעת קצת באיחור. כן, מכיוון שהתחלתם 2 דקות לפנינו ולא רציתם לחכות לנו. לא, אני מדבר כרגע, בישיבה היום.
אז הגענו לבב, תבר 411, הרחבת תחזוקה ביישוב, תקצוב משרד הפנים, על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלה על סך 350,000 ש"ח, סך כל התבר 895,000 ש"ח. אני מביא את זה לאישור החברים. איפה זה אמור להיות ההרחבה? לפני רגע, בואו נעבור סעיף סעיף. תחזוקה ביישוב. תחזוקה באיזה אזור? בכל היישוב. זין, תבר 422, מועדוניות ביתיות, תקצוב משרד הפנים, על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלה על סך 380,000 ש"ח, סך כל התבר 760,000 ש"ח. אני מביא את זה לאישור החברים. ח' תבר 418, תיעוד רחובות ומדרכות, תקצוב משרד הפנים, על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלה על סך 960,000 ש"ח, סכום כל התבר 1,920,000 ש"ח. אני מביא את זה לאישור החברים. בתבר 418 שאתה מדבר עליו עכשיו, אני זוכר בישיבות הקודמות דיברנו על המשאית לטיטוי כבישים שהיא מוכנית פה ואז לא נעשה שום דבר בדבר. השאלה, האם עדיין המשאית נמצאת ומכרתם אותה או אתם רכשתם משהו קבלנים שונים מסביב? אם אפשר תשובה. המשאית של החברה הכלכלית לא עובדת כרגע בפרויקט של תיעוד הרחובות והמדרכות. אבל לפי מה אתם משלמים את הכסף הזה? האם רכשתם קבלנים? זה קבלן, כן, קבלן זוכה. יש לכם הסכם התקשרות איתו? יש הסכם, כן, הכל מסודר. נשמח מאוד שזה יוצג במזכירות המועצה. נמצא תבר 421, ניהול ובקרה בגזברות, תקצוב משרד הפנים, על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלה על סך 150,000 ש"ח, סכום כל התבר 330,000 ש"ח. אני מביא את זה לאישור החברים. בסעיף 421 זה מדובר בגזברות המועצה. האם זה מדובר בתקנים? בכמה תקנים נמצאים שם? התייחסות שלך, אדון הגזבר. עבודה קבלנית וזה תקן מאושר. עבודה קבלנית, זה עבודה קבלנית לא שייך. משרד הפנים. היה צריך להיות מפורט שזה עבודה קבלנית. זה עבודה קבלנית, זה גם בחוזה מופיע. תודה. י' תבר 428, תפעול אולם ספורט, תקצוב משרד הפנים, על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלה על סך 372,000, סכום כל התבר 744,000. באיזה אולם ספורט מדובר? אני מביא את זה לאישור המליאה. מאושר. כן, באיזה אולם ספורט מדובר? יש לנו שתי אולמות ושתי אולמות. בשתי האולמות. כן. י"א תבר 448, הרחבת פעילות מחלקת גינון, תקצוב משרד הפנים, על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלת תבר על סך 350,000, סכום כל התבר 767,000. אני מביא את זה לאישור החברים. בתבר 44, אני מבקש שאפשר אנחנו להעלות את דברים לפני ההצבעה. בתבר 448, לפי מיטב זיכרוני, נמצא גנן אחד או שניים שנמצאים בכלל היישוב. בכלל היישוב. האם זה מדובר בעבודה קבלנית או זה אותם אנשים שמתוחזקים על ידי המועצה? זה לא רלוונטי לדבר. אין אנשים. זה לא רלוונטי לדבר. זה לא רלוונטי לדבר הזה, אבל זה לא שייך לעבודה של עצמי. העבודה ששייכת לה לא שייכת? לא העבודה, מה שאתה רואה זה לא שייך לדבר. אז עוברים י"ב תבר 452, בריאות העיר, תקצוב משרד הפנים, על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלה על סך 80,000, סכום כל התבר 259,000. אני מביא את זה לאישור החברים. עוברים לי"ג תבר 454, תוכנית תוספתית לחינוך, תקצוב משרד הפנים, על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלה על סך 250,000, סכום כל התבר 530,000. האם זה מדובר בכלל החינוך ביישוב, או זה נמצא ביישוב שונה מאשר שונה? זה כל היישוב, כולל בתי ספר יסודיים.
يود دالت تبار 455 اسمعني يوشار يود دالت تبار 455 הרחבת קידום נוער, תקצוב משרד הפנים על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלה על סך 178,000, סכום כל התבר 356,000. אני מביא את זה לאישור החברים. יאושר. עוברים לט' ו', תבר 461, בית ספר אל-מוסתקבל, שכונה 9, שלב ג', תקצוב מפעל הפיס, הגדלה על סך 86,616, סכום כל התבר 4,672,719. אני מביא את זה לאישור החברים. יאושר. ט' ז', תבר 490, מיצ'ינג, שכר מנהל ורכזי מרכז תרבות. מרכז צעירים. מרכז צעירים, תיקון, מתקנים, מרכז צעירים. אתה יכול להסביר לי מה זה מילת מוצ'ינג? מאצ'ינג. כן. זה מאצ'ינג שהמדינה לא משלמת 100% מהשכר, אז אנחנו בדרך כלל או מהתקציב של המועצה מביאים, או מתקציבים אחרים. במקרה הזה, מרכז צעירים ממומן על ידי המשרד לשוויון חברתי, בעלות של כמעט 80%, ו-20% אנחנו ביקשנו אותם ממשרד הפנים, זה הפרש. לכל הרכזים ולכל הפעולות שיש שם, כולל תוכניות שלנו. אז תקצוב משרד הפנים על פי החלטת ממשלה 2397, הגדלה על סך 172,500, סכום כל התבר 345,000. אני מביא את זה לאישור החברים. יאושר. י' ז' תבר 502, שיפוץ בית ספר אל-מג'ד, תקצוב מפעל הפיס, תבר על סך 250,000 ש"ח. אני מביא את זה לאישור החברים. יאושר. י' ח' תבר 503, שיפוץ מקיף רביל, תקצוב מפעל הפיס, תבר על סך 500,000 ש"ח. אני מביא את זה לאישור החברים. יאושר. תבר י' ט' אבו מהדי. את איתנו? יש לה את ה... היא לא רושמת כל מילה. לא, אני רוצה לרשום 8, אני שואל, 8 מאשרים או 9 מאשרים, או מאשר מה שהוא רוצה, אז לפעמים הוא מסתרף, אז אני שואל. י"ח עכשיו אנחנו? אני עברנו בי"ח, אני בי"ט. אז רגע, י"ח מה היה? מקיף רביל. שיפוץ מקיף רביל. כולם מאשרים, זה פה אחד. י"ט תבר 504, ציוד וריהוט בתי ספר, תקצוב מפעל הפיס, תבר על סך 500,000 ש"ח. מאשרים. כ' תבר 505, ציוד וריהוט לגני ילדים, תקצוב מפעל הפיס, תבר על סך 1,000,000 ש"ח. מביא את זה לאישור החברים. באיזה שכונות זה מדובר? זה הכל, כולם. גני ילדים, לכל היישוב. מאושר. כ"א תבר 508, סימון כבישים והתקני בטיחות 2019, תקצוב משרד התחבורה, תבר על סך 170,976. אני מביא את זה לאישור החברים. לפני שאני מאשר אותו, אבל לפני כן לצערי הרב בשכונה 10 לא היה ולא קיים דבר כזה. האם מישהו יכול לענות לי על זה? סימון בשכונה 10 לא היה שום סימון, גם לא בכחול לבן ולא באדום לבן ולא בכלום. זה בהמשך, זה מטפלים. כן, אבל זה... אם אנחנו מדברים על כלל היישוב... זה בהנדסה. אם אנחנו מדברים על כלל היישוב, אז לפחות שיהיה בכלל היישוב. לא בשכונות שונות מאשר שכונות שונות. כלל היישוב, שהמהנדס יענה על זה, או יביא את זה, יבהיר את זה. סימון المقصود فيه مش بالدهان الابيض ولا زرقاء. סימון הכבישים. لا بس مش هذا. بما مدبر. لا مدبر مرات كثير مع بريح حسيان. مرات المخشولين او المدينين اسم سيمون بس مش هذا حتى ما يصير خراب. אז שיהיה מתקני בטיחות. لا اسم كذي الدول بتكتب زي كذا بس לא, יש מתקני בטיחות ויש סימוני כבישים. סימוני כבישים זה מע"צ עושה, מתקני בטיחות זה המשרד לבטיחות וגיהות עושים את זה. لما نستلم الورقه بكون مكتوب فيها ايش نسوي وايش ما نسوي. בסדר, אבל לפחות תרשום את הדבר נכון, אל תרשום אותו לפי הרצונות שלך. אז מביא את זה לאישור, מאשרים חברים. כ"ב תבר 509, פיתוח שצ"פים 2020, תקצוב מפעל הפיס, תבר על סך 500,000. באיזה שצ"פים מדובר? اللي هي اللي هو رايد جديد هذا شوي اي حاره. حاره 4 بين حاره 4 3.
اللي ورا المدرسة. אז מביאים את זה לאישור המליאה, מאשרים, תודה. כף ג' תבר 487, מבנה יביל עבור גן 2020, תקצוב משרד החינוך, הגדלה על סך 120,000, סכום כל התבר 240,000. בישיבות קודמות היו הרבה, איזה 8 מבנים יבילים שפינו אותם מבית ספר אל-סלאם. שאלנו את השאלה הזאת עוד בישיבה הקודמת, האם לאן זה עברו? לצערי הרב לא קיבלנו תשובה. האם הקרוונים האלה עברו לאנשהו או זה עדיין אתם משתמשים אותם? משתמשים, עוברים לגנים ולבתי ספר אחרים שהם במצוקה. אלה מה שאתם מדברים, המבנה יעיל. יביל. המבנה היעיל שמדברים עליו עכשיו, זה מבנה חדש? לא יעיל, יביל. יביל. כן, חדש. מביאים את זה לאישור המליאה. מאשרים, תודה. כף ד' תבר 442, קירוי מגרש ספורט. תקצוב משרד הבינוי והשיכון, הגדלה על סך 180,000, סכום כל התבר 980,000. מביאים את זה לאישור המליאה. מאשרים, תודה. כף ה' תבר 300, הקמת שלב א' בריחה 2015, תקצוב משרד הבינוי והשיכון, הגדלה על סך 500,000 ש"ח, סכום התבר 7,187,989. בריכת שחייה ומועדון כושר או במה מדובר? רק בריכת שחייה ליד אולם הנור שם. לימודית. לימודית לכל בתי הספר ביישוב. במצב הזה אולי היה צריך לחשוב על אזור שהוא שייך לכלל האוכלוסייה ולא נמצא באזור שאוכלוסייה כן מגיעה ואוכלוסייה לא מגיעה. אני אסביר למה. גם דיברנו בעבר לפי המוקד רפואי שרצינו לעשות אותו באיזושהי שכונה, והיה תלונות של התושבים והציבור שכלל התושבים לא מגיעים לשם. שחושבים על דבר כזה, על משהו שציבורי, לפחות צריך למצוא את המיקום שכולם, כל האוכלוסייה מגיעה אליו ולא חלק מגיע וחלק לא. עכשיו הפרויקט התחיל כבר לביצוע. כן, אבל את התשובה הזאת, ששאלה שאלנו אותה עוד בישיבות לפני שנה. יכלנו כבר להעיר, יכלנו להתעורר. זה היה תיאום בין החינוך להנדסה. אני מביא את זה לאישור המליאה. מאשרים, תודה רבה. כף ו' תבר 285, הקמת מבנה תרבות 2014, תקצבו משרד הבינוי והשיכון, הגדלה על סך 1,270,000, סכום כל התבר 12,436,000. הג'בר בחמת. מביא את זה לאישור המליאה, חברים. מאשרים, תודה רבה. עוברים ל-4. שנייה רגע בבקשה. כן. סיימת לילה? כן, כן. עוברים למספר 4 על סדר היום אישור חוקי עזר. א', חוק עזר להחזקת בעלי חיים. ב', חוק עזר העמדת רכב בחנייתו. ג', חוק עזר. רגע, שנייה. אתה יכול לעבור את זה אחד ואז ניתן לנו הסתייגות על כל אחד בפני עצמו? כי יש לי באמת שאלות לגבי כל אחד. ביחד חוקי עזר. אפשר להעביר אחד. אני אקריא רק את השאר. ג' חוק עזר מודעות בשלטים. ד' חוק עזר רוכלים. ה' חוק עזר שווקים. באלף חוק, את סיימת? כן. באלף חוק עזר להחזקת בעלי חיים, מה המשמעות ובאיזה בעלי חיים מדובר? וזה איפה אמור, במה מדובר? איזה בעלי חיים? האם זה כבשים, האם זה סוסים, האם זה חיות למיניהם? מי אפשר... אתה, ברשותך, אני אעביר לך... בבקשה, יש לך את כל הזמן. אני לא אענה לך, אני רק אעביר לך את החומר שנמסר לכם לפני כן. זה הרבה חומר. לא, אני מסתפק גם בתשובה, אם תגיד לי באיזה בעלי חיים אני אשמח. שנייה, אני רק אתן לך פשוט שתוכל לקרוא במקום ש... לא, אני אעזור. החומר הם כולם. רק שנייה, אבל תיתן לו, יכול להיות שהוא לא קרא. לא, אז אני אעזור לו גם לקרוא ואני אעזור לו, זה עבר אליי ועבר דרכי, אז אני, יעקב, נלך להגדרות בכל חוק עזר, בתחילה בדף הראשון, כתוב שם הגדרות. תחת הגדרות כתוב בעל חיים, ושם כתוב בדיוק מהו בעל החיים.
ילך בחומר שקיבלת. יש פה... פשוט אני הייתי בטוח בעל חיים כתוב בדיוק באיזה הגדרה כתוב. בסדר? שנייה, אז לא רגע, תעיין. כל חוק איזה שאתה צריך, אז אני... מישהו גם רוצה, חברים, זה צורף לחומר, לכולם, לכל אחד יש את החומר הזה. לכל החבר להגיע. תסתכל בהגדרה בראשון. כן, אני רואה את זה. עכשיו, אני גם אגיד עוד משהו, יעקב. יש חוקי עזר שהם היו עוד מתקופות קודמות, וההנחיה ולפי החוק שצריך פשוט עוד כל 5 שנים לעדכן את החוק. תקן אותי גם היועץ המשפטי. כל 5 שנים יש חוק עזר שעוד פעם צריך לעדכן אותו וצריך להביא אותו למילה עוד פעם לאישור ואישור. אבל זה לא אישור, זה חדש. זה חדש, זה לא חוק לאישור. יש לי עוד 3 חוקים. תסתכל שכתוב בחוק עזר, השנה של החוק, אתה רואה שרשום שם 2020, זו השנה. חברים, אני חושב... רק שנייה, אולי יש לי יעקב עוד שאלה. מה? יש עוד שאלות בזה? כן, שאלות בהעמדת רכב בחניתו. רגע, דקה, אז בואו, רצית לעבור חוק, אז אחרי שאתה פה בוא תביא את זה להצבעה. זה, נביא את זה להצבעה. את הראשון, לא, חוק עזר לבעלי חיים. א', חוק עזר להחזקת בעלי חיים מובא אני מביא את זה לאישור המליאה. אני מאשרים, ב', חוק עזר, העמדת רכב בחנייתו. יש את החומר לכולם. יעבירו את החומר. תסביר לי את בחומר. אני לא רוצה לעשות את העבודה בעבודה. כל אחד יפלט שלו. בהעמדת רכב בחנייתו, אני רואה את זה, אבל הייתי מציע שאולי המועצה תקבל עליה לכל תושבי היישוב, האוכלוסייה של היישוב, יחלקו כמו שמחלקים את זה באר שבע וכל מיניהם, שיחלקו תושב המקום, וזה קודם כל צריך, במצב הזה צריך למצוא את החנייה שאפשר לחנות. כי לפעמים אני מגיע לדואר, אני בעצמי הגעתי השבוע לדואר, לא היה איפה לחנות, כי כל האזור הזה. אני חושב שאולי צריך לקבוע את החנייה המסודרת, ואז לקבוע את הכללים שלה. אז אני מביא את החוק הזה להצבעה, חברים. אני רוצה לענות לך, אני הקשבתי טוב למה שאמרת, אני רוצה להפנות אותך, מר אבולקיעאן, לסעיף 5ד' לחוק. סליחה, 5ד'? לא ד', רגע אני אגיד לך מה זה. יש שם, פשוט יש פתרון לעניין הזה, סליחה, זה ב6. תסתכל ב6ב', סליחה. אני אקריא לך רגע את 6ב', אני חושב שזה ייתן לך פתרון. אני אקריא את 6ב' רגע. 6ב' תו חניה אזורי. אדם המתגורר באזור שבו נקבע מקום חניה בתשלום, רשאי לקבל תו חניה אזורי. זה אותו תו שדיברת עליו עכשיו, הוא מצמיד אותו לחלון ולא מחייבים אותו. אני מניח שלזה כיוונת? כן, בנוסף, בתקופה האחרונה, באזור המגורים, בשכונות, מסתובבת שם ניידת משטרתית, שזה לא מסומן בשום כביש, לתשומת לבך מר חאבס, לא מסומן בשום לא אדום לבן ולא, אתם יודעים לכל אחד מכם שכל בית היום נמצא בו 5 ו6 רכבים, והשטח שלו הוא יכול לחנות רק 2 רכבים, ורוב האנשים שם מחנים על המדרכה ומקבלים שם קנסות של 500 ו1,000 שקל. הייתי רוצה, אולי הייתי מבקש, הייתי מציע שתיקחו את הדברים האלה לתשומת לבכם. אתה יודע שמשטרת ישראל במיוחד, כל הפיקוח הזה נכנס רק באישור המועצה. אני מביא את זה לאישור המליאה, חברים. חוק עזר, העמדת רכב בחנייתו, מאושר, עוברים לג' חוק עזר מודעות ושלטים. יש שאלות, יעקב?
באיזה חוק? שד' ג' מודעות ושלטים. אנחנו בחוק 10 מודעות ושלטים, זה מדובר באנשי חנויות, בסופרים וכל האלה. אני שואל את השאלה הזאת, אני לא יודע אם מישהו יכול לענות לי, אולי המהנדס הוא לא נמצא פה. כמה אישורי עסק יש ביישוב מאושרים היום? האם זה מדובר באנשים שיש להם רישוי עסקים, והאם זה מדובר באנשים בכלל האוכלוסייה שכל אחד פותח איזשהו חנות, הוא פותח איזשהו סופר ללא שום תנאים וזה. ובמצב הזה נמצאים פה חברי מועצה שכולם מחזיקים עסקים. האם זה נמצאים רישוי עסקים שם ומשולטים או לא? אנחנו מדברים על חוקי עזר שאמורים לעשות סדר ביישוב, לעזור לנו. אז אני מביא את חוק עזר מודעות ושלטים להצבעה, לאישור החברים. מאושר. תאשרים, תודה. אם זה לעשות סדר בבלגן מאושר. כן. ד' חוק עזר רוכלים. בחוק עזר רוכלים, האם זה מדובר לפי מה שאני מבין, בקיוסקים האלה הניידים שנמצאים פה ושם? האם זה מדובר בזה? לא רק. כל הבסטות, כל אלה בסטות אישרו. משהו לא חוקי. משהו לא קבוע, משהו נייד. כן. יש בהגדרות, מר אבוגיאן, יש בהגדרות, יעקב, יש בהגדרות בדיוק. כל מה שאתה שואל מופיע בסעיף ההגדרות, בסעיף אחד לחוק. תוכל לעבור אחד, תבין. אני עוד פעם, אני אומר לך, אני חשבתי שזה כבר עברתם על זה וזה... הנה, לא עברנו, לא עברנו. יעקב, יש לנו זמן עוד פעם. הישיבה הבאה בשש. כן, בכללי עוד פעם, כל חוקי העזר, הכוונה שלנו כמועצה לעשות סדר ביישוב לכולם, לעצמנו ולכולם. ואני חושב שאולי את האלה לצאת לאנשים בעלי חולשה, חלשים ביישוב, לתת להם את האפשרות ואת האופציה להתעסק עם זה בכל מיני אזורים, ולא לתת לאנשים הכי חזקים ביישוב. אין בעיה, נבוא לאשר להם את הרישוי העסקים ולתת אני להם מביא את החוק להצבעת החברים מאושר. האחרון, חוק עזר שווקים, חוק עזר שווקים, גם אני מביא את זה לאישור המליאה. רגע, שווקים זה מדובר בשוק שאמור להיות פה בגבעה? לא רק זה, השוק הזה, כל השווקים, יש סעיף אחד, תסתכל, יש הגדרות. יש הסבר בדף. מאשרים חברים, מאשרים, תודה. אישור דוח רבעוני. לא, זה מדבר על השטח, השאלה, כן, אני רואה, אני שואל שאלה, האם זה מדובר בשטח שאמור להיות על הגבעה, ואז נותנים את הימים שלהם? כולל, גם את השטח. מאושר. אז מאשרים, עוברים לחמש, אישור דוח רבעוני, 2, 20. טוב, לפני זה אני מפנה את השאלה. מה הוא בדם עיוני? אני מפנה את השאלה לגזבר פה. איזה של מה? אני מפנה את השאלה לגזבר. אישור דוח רבעוני 2/2020. עכשיו הגענו. זה מה שעלה מרחב. הייתי עכשיו, כן, האישור. והוא יסביר, אבו טייב קודם ואחר כך נאשר. בבקשה. בבקשה, אבו טייב. ברבעון שני זה מתייחס לתקופה עד 30 ליוני לשנה. כן, רבעון שני זה עד 30 ליוני. הרבעון הזה אנחנו מביאים אותו לאישור, ועקב כל הסגרים שהיו, בדרך כלל אנחנו עד ספטמבר צריכים לאשר אותו, אבל כל הסגרים, כל הקורונה, תחתה כל הפעולות של המדינה. אז בסך הכל הכנסות של המועצה לתקופה היו 90, הכנסות 73,911,000 שקל, וההוצאות שלה 75,297. המשמעות היא גירעון של 1,300,086. הגירעון הזה הוא הגירעון הכי קטן בחיי המועצה המקומית חורה ב10 שנים האחרונות שאני נמצא בו, והסיבה היא שבדרך כלל הגירעון של הרבעון השני מתקרב ל3 מיליון. שתי סיבות לזה, אחד הקורונה, ושתיים
קיבלנו מענק מיוחד בגלל הקורונה קרוב ל2 מיליון שקל. אז הם הביא איתנו לקיטון, פלוס המדינה שיפתה אותנו חלקית על עסקים בזה 300,000 שקל. התוצאה היא שאני מבקש מכם לאשר את הגירעון הקיים של 1,380,000 שקל. אני אתן תמונה מאחר, כן, אני אתן תמונה מאחר ואנחנו קרובים בסוף השנה. זה לעד איזה תקופה? ל-30 ליוני. 30 הרבעון הוא ל3 חודשים. כן, אבל לפי מיטב זיכרוני, אנחנו מדברים פה על תקציב, קודם כל אנחנו מדברים על תקציב חבל שלא התחלתי עם זה. אנחנו קיבלנו חוברת של תקציב של המועצה. זה ישיבה הבאה. כן, בישיבה לא. מדברים על אישור דוח רבעוני. בסדר, אני מבין שהוא נסגר בגירעון 1.3. רבעון שני. יש לך רבעון שלישי ורבעון רביעי. 100%, מעולה. אנחנו מביאים את זה לאישור המליאה, חברים, ויאושר דוח הרבעוני. עכשיו אנחנו שלחנו לכם תוספת לסדר היום, אישור העסקת גברת לימור כהן בגזברות המועצה ומורשת חתימה, וזאת לאחר בחירתה על ידי הוועדה לקבלת עובדים. האם בעניין של לימור כהן היו עוד מתמודדים, היא קיבלה את זה במכרז, היו עוד מתמודדים או הייתה מתמודדת היחידה? מתמודדת יחידה כי היה מכרז פנימי לפי החוק. אבל אני חושב, לפי מיטב ידיעתי, אז דיברנו, הגשנו איזושהי בקשה שזה פנימי לא ביישוב עצמו, לא ממש במועצה, בעובדי המועצה, ביקשנו שייתן את האפשרות, ניתן לכלל האוכלוסייה. אני אענה לך כי מדובר בעניין חוקי. אין לי שום דבר, אני מאשר מה רגע, אני אסביר לך, אני חושב שזה יניח את דעתך אם אני אסביר לך את החוק. על המועצה חלים דיני הרשויות המקומיות. בין הדינים האלה יש צו שנקרא צו המועצות המקומיות, נוהל קבלת עובדים, התשל"ז 1977. במסגרת אותו צו נקבע שמשרה, אם מתפנה משרה במועצה מקומית, על המועצה לערוך קודם מכרז פנימי. רק במצב שלאחריו במכרז הפנימי לא יימצא מתמודד מתאים או שעונה על רגע, אני אסביר את החוק, אני לא מסביר את הבחירה, אני אסביר את החוק. רק במצב כזה שאם לא יימצא מבין עובדי המועצה מי שמתאים למלא את התפקיד, תצא המועצה למכרז חיצוני. זה החוק. גם לו הייתה רוצה המועצה לפעול אחרת, היא גבולה ומוגבלת למה שהחוק התיר לה, או למה שהחוק מאפשר לה, והחוק מאפשר לה לבצע את הדברים האלה. המועצה יכולה לבצע רק מה שכתוב בחוק. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאנחנו עושים לפי החוק. זה לפי החוק. אנחנו לא באים אומרים שזה לא נגד החוק. אני אומר, ועוד פעם אומר, הייתה אפשרות בכלל העובדים שנמצאים במועצה, לאף אחד אין קריטריונים. ואם היו כן קריטריונים... יש לה גברת קריטריונים, למה אתה אומר שאין לה? לא, אני מדבר בנוסף אליה, לא מדבר אליה. אני אומר בנוסף אליה. אבל זה החוק, חייבים לצאת קודם למכרז פנימי, אם יש מישהו שעונה על הקריטריון והוא מתמודד. זה החוק. תודה. אז מביאים את זה לאישור המליאה, חברים, מאשרים, תודה, עוברים ברשותך, אדוני ראש המועצה, לעניין של לימור, אם מדברים על לימור, מאשרים עכשיו את לימור. שנים שחלפו, קודם כל אני מברך אותה על התפקיד החדש, והציפיות ממנה הן גבוהות, גם כסגן ראש מועצה, גם כחבר מועצה, גם כולנו מצפים ממנה באמת שתלך מקצועית ותלך בדרכו של יוסף ג'עפר, וגם אני רוצה לאחל לך הצלחה בדרכך החדשה. היו עליות, היו מורדות בינינו, אבל בסופו של יום, אנחנו אומרים, שעת אמת, נתת מה שצריך, ומכאן אני פונה, אנחנו היום סוף חודש נובמבר, חודש ו20, כמה ימים לאחר סגירת שנת 2020, אז אני מבקש מכל חברי המועצה, כולל ראש המועצה, להירתם
לעניין של הגבייה, מה שנשאר על מנת שנקבל את הבונוס שהמשימה של התחילה בה כל הזמן לימור תסתיים בהצלחה. אני רק מוסיף קצת לדעת כולם, לימור בחורה מדהימה, עשתה עבודה נכונה, היא זינקה ב7% את הגבייה ל80%. שום יישוב לא קרה. 85, מעל 85. לא אתה רוצה. אני יכול להגיד גם כל האומציה שלה. אני רוצה להגיד משהו, היות ואישרו כרגע גזברית שמחליפה את מר אבו ג'עפר, אז אומרים שלא אומרים שבחו של אדם בפניו. נכון. אבל היות ואלה הימים האחרונים שלך במועצה... היום האחרון. יום האחרון, ישיבה אחרונה. הימים האחרונים שלך. אני לא רוצה... כן, דומה, אבל זה... אולי אני אחזיר אותו עוד חודש. בעניין של לימור... רגע, שנייה, יעקב, תן לי רק לציין בבקשה. היות ואלה הימים האחרונים של עבודתך במועצה, אז אני, כמי שעבד בצמוד אליך, רוצה להודות לך על אחד, על המקצועיות שלך, 2, על הנכונות. אני אגיד את זה כמעט בכל שעה, אני לא יודע אם כל חברי המועצה מודעים לזה, אבל כמעט בכל שעה, בלילה מאוחר וביום מוקדם, בשביל לבוא ולמצוא פתרונות ליישוב פה. זה לא מובן מאליו, זה לא משהו שנמצא בכל מקום. אני רוצה להודות לך על הזכות שהייתה לי לעבוד לידך שנים לא מעטות פה. וכמובן בהצלחה בתפקיד החדש. אני מצטרף אליך לדברים שלך, אני מברך אותך מר אבו ג'עפר, ושיהיה לך בהצלחה בהמשך דרכך, למרות שהשארת תקציב את המועצה באיזשהו גירעון. הייתי רוצה לשמוע את זה ממך, אבל נעבור לסדר הבא ואני אשאל אותך את השאלה. אני מאחל לך כל הצלחה בהמשך דרכך. אז מה שעל תוספת סדר היום, אישור העסקת גברת לימור, מאשרים, תודה חברים, עוברים לשניים, אישור העסקתה של גברת לימור כהן בחוזה אישי בשיעור של בין 85 עד 95% משכר בכירים רמה 3. מאשרים חברים? מאשרים, תודה רבה לכם, אנחנו סוגרים את הישיבה. נמתין עד 6 ונתחיל